היום אנחנו עם דוקטור אלי יהלום, שכבוד הוא לי להכיר את האדם, אה, מודה פעם ראשונה. אה, ערב טוב לאלי, ערב מצוין, תודה, שמח להיות כאן. כיף גדול. אה, אז תראה, אנחנו פה בשרשרת טראומה. הייתי רוצה להבין ממך איך פגש אותך, או איפה ה-7 באוקטובר. מה הרקע המדעי שלך בעצם, ואיך זה ככה מחבר, איך זה התחבר לך. אוקיי, אז קודם כל תודה ליעל והצוות הנפלא שמקיים את התוכנית הזאת. אה, השביעי לאוקטובר פגש אותי בבוקר אחרי החג עם הילדים הגדולים שלי בבית. אני מדבר על הילדים שהם בני 35. אה, ופתאום בשעה 6:30 קומו, תתלבשו, שימו מדים, קונן לו לצאת לצבא, יש פה אירוע. והמבט שלהם על האבא שלהם עצר אותי, נשמתי 5, אמרתי, אתה לא חוזר לאוקטובר 73 עכשיו, עם מה שקרה לך, בואו ננהל את האירוע מהמוח הפרונטלי שלנו, וננהל אותו כמו שצריך. אה, אז ככה זה תפס אותי אה, בתזכורת מאוד חזקה למה שהיה פה. ב-73 בצהריים, ב-2 בצהריים, לי זה התחיל באחת, שצעקתי, התחננתי למפקדים שיערכו למלחמה שהולכת להיפתח עליהם עוד שעה, וכולם אמרו לי, זה תרגיל, תרגיל, תירגע, זה תרגיל, תירגע, אמרו לי, תירגע. אז החוסר האונים הזה מלווה אותי מאז, והחוסר האונים שהיה לי אז לא יחזור יותר. ואז אני מנהל את החיים שלי למעשה אחרי שנרפאתי, אני מדבר על זה אחר כך, מהטראומה הזאת שלא ידענו מה זה טראומה, לא ידענו מה זה פוסט-טראומה, אף אחד לא דיבר על זה, רצינו רק לברוח מפה, לעוף מפה, מישראל לעולם. אני, שכל כך אוהב את הארץ שלי, ופלח שמגיל 13 רוכב על סוסים במקום ללכת לבית ספר, חיפשתי רק לעוף מפה, ושנאתי את הפיקוד הצבאי בצורה נוראית. ככה זה תפס אותי, אז בואו נמשיך משם. אמרת שיש לך איזשהו רקע ואתה דוקטור מדעי, ואיך אתה מחבר בעצם את המדע לתודעה והריפוי? טוב, זה באמת סיפור מאוד מעניין שאני כל פעם חושב עליו בעצמי וחושב אחורה מה עבר עליי, ואני מנסה להנחיל את זה ללוחמים הצעירים. זאת אומרת, אני נסעתי מפה אחרי שנת 76, שהשתחררתי, בתחילת 76. אה, אני לא אכנס לזה, אבל נסעתי לפרס לעבוד שנה, כי פשוט לא רציתי להיות פה. זו הייתה תקופת השאה, שחומני נחת בפרס. התחלתי את המסע שלי במזרח, לראות מה קורה איתי. למה אני לא חי בשלום עם עצמי? למה יש לי פה חור בלב? למה אני מדבר כל יום לפני השינה עם החברים שלי שנשארו בני 19? ולקראת הסיום של השנה הזאת במזרח נחתי בפונה, ויד הגורל לקחה אותי והציבה אותי מול בגואן, מול אושו באשרם שלו בפונה המפורסם מאוד. ואושו למעשה לקח לו 2 שניות
להסתכל עליי, תגיד לי, you are post-trauma stage 3. אתה רואה את כל אלה שמאחוריך פה, היו שם איזה 400 אנשים, החבר'ה מישראל הם בדרגה 4, הם בחיים לא יחזרו לישראל, אותך אני ארפא, והוא באמת לימד אותי מה זה טראומה, איך נרפאים, סדנאות שונות, והדיל היה שאני אעשה לו גן ירק מאחורי הבית, והוא בחינם ילמד אותי, והפכתי להיות העוזר האישי שלו, מאוד קרוב אליו, מאוד מקורב איתו. והוא לימד אותי את הנושא של הקוהרנטיות, הסנכרון בין הלב לבין המוח.